חבר הכנסת נחמן שי כאן, המחנה הציוני, שלום לך. שלום וברכה. חברת הכנסת ברקו מהליכוד, שלום לך. שלום וברכה. אור ישראלי, שלום גם לך. שלום, שלום. יום שלישי, היום בשעה הזאת היו אמורים להיות אחרי המרקולים, תוך כדי המרקולים או משהו כזה, אבל הכנסת ביטלה את כל ה... פינתה בעצם את כל היום על מנת שאפשר יהיה לקיים פה דיון פרלמנטרי ארוך ככל שידרש. אבל אז שמשכו את חוק המרקולים בגלל שלא היה מספיק, לא היה רוב, על מנת להעביר את החוק הזה, בעצם אי אפשר היה לשקם את היום הזה מחדש. נכון, היום הזה בכל, יש חוק אחד שיובא להצבעה, חוק של מיכל רוזין, מעבר לו יהיה נאומים בני דקה, אבל בסיפור הזה, גם זה מתחיל, ממשיך הסאגה, מעבר לסיפור של יהודה גליק, שעוד מעט ניגע בו, הסאגה נמשכת בכלל למה משכו את החוק, את חוק המרקולים, מלהגיע להצבעה, והחרדים אומרים, היה שם את הסיפור של אילת שהבאנו אותו אתמול בוועדת הפנים, הצביעו על החוק והזדעק ראש העיר אילת, שאת אילת צריך להחריג כי 90% מהעסקים שם בשבת, והיא גם מוכרזת כאזור סחר חופשי, ובליכוד, עכשיו החרדים מאשימים שהליכוד רצה להכניס את אילת, להחריג אותה בסעיף הזה, ולכן החרדים עצמם הפילו את החוק, כי הם לא רצו ורצו לדחות אותו לשבוע הבא, כדי לגבש רוב סביב הסיפור הזה, כי הם לא מסכימים שאלת תהיה מחוץ. אבל אתמול זה היה נראה, אתמול בשעה הזאת, אנחנו הבאנו כמובן שידורים חיים מסיעות הכנסת, חבר הכנסת השר אריה דרעי ניהל את ישיבת סיעת ש"ס, והוא אומר שם דברים מאוד תקיפים, בעיקר תוקף את האופוזיציה על כך שהיא לא מתייצבת ולא מוכנה להתקזז עם חבר הכנסת יהודה גליק, ומדבר על, על איזשהם נורמות אנושיות שבהם הוא חושב ש... כן. היום לראות את הדברים האלה זה מדהים, לאחר הודעת ההתנצלות שהוא אומר, לאחר שהוא פנה לרב היישוב עותניאל שיבדוק האם הוא יוכל, בוא נראה את זה. ההתנהגות החסרת תקדים וחסרת רחמים של האופוזיציה, ואני כולל בתוכה את ישראל ביתנו, משתומם על חוסר האנושיות של החברים, להיות אטומים לאנשים הנמצאים ברגעים הקשים ביותר. אדם שקובר את אשתו היום בצהריים ולא מוכנים לקזז אותו. או אדם שנמצא בבית חולים ונאבק. כן, מצטרף לנו גם חבר הכנסת אלעזר שטרן מיש עתיד. אז אחרי הדברים האלה, כמו שנאמר במקורות, אחר הדברים האלה פנה אריה דרעי וביקש מ... לבד היישוב, לשחרר אותו. ביקש לבדוק אם אפשר להקים אדם מהשבעה על מנת לבוא להצביע למען השבת, כמובן. זה מנהג יהודי קבוע שבזמן שבעה יוצאים להצביע בכנסת. זה מנהג חדש, אבל... אורית, עכשיו לפני הדברים האלה גם, אין אלוהים. זה חידוש. אין אלוהים? לא יודע, לדברים האלה כנראה שיש כאלה שאין להם, אני לא מבין. אני מקווה שהוא יתנצל, אני לא יודע אם הוא כבר יתנצל. הוא יתנצל. אבל הרי יכול להיות שכשהוא מאשים את האופוזיציה על אטימות ועל חוסר התחשבות, הוא כבר מיצה את התהליך עם הרב של עותניאל, שאני כמובן מכיר אותו ומעריך אותו מאוד, ואני גם יכול... אתם יודעים מה הייתה הפסיקה שלו אגב, אם אנחנו כבר עוסקים בעניינים שברומו של עולם? אני מקווה שהם לא הגיעו לזה. אני מכיר את הרב רמה כהן, הרב של עותניאל. אני מקווה שגם הוא רצה לשמור גם על כבודו של הפונה, לא רק על כבודו של יהודה, והוא לא נתן תשובה. אולי גם הוא היה באלם מהשאלה. יכול להיות, כן. אבל אורית צריך להגיד רק משפט אחד בהקשרים האלה. זה הכל צביעות של הקואליציה. השר בנט... בחוק ההמלצות, החליט שהוא נוסע ללונדון בלי כיזוז, הוא נסע ללונדון בלי כיזוז, על מה הם מייללים כאילו? הם 69 בקואליציה. לא. מה? 68? לא, לא. 66. למה? כך. כי זה המשכה. אז 66, מה זה משנה? עזר. 66. זה הפרש של 12. מה הם רוצים? אנחנו היינו בלוויה, קודם כל תנחומינו ליהודה, אנחנו היינו בלוויה, וכמובן שבן אדם שחווה אסון כה עמוק לא יכול להגיע לכנסת עם רב, עם עשה לך רב ובלי רב. זה לא אנושי, זה לא מקובל, ואני חושבת שטוב עשה, השר דרעי שהתנצל. אני הייתי אומר ככה, המערכת נכנסה לטירוף. זה מצער. אתמול זה היה טירוף. בכלל, על מה הלחץ? ואם חוק המרקולים יועבר בעוד שבוע, הנה הסיפור של אילת, שאני לא חושב שמישהו בכלל העלה אותו באיזשהו מקום בדיונים, הוא סיפור מאוד משמעותי, אני הייתי שם במקרה בסוף השבוע שעבר, העיר עובדת בשבת, העיר עובדת, לא רק מרקולים, בכלל,
עכשיו, נכון, זה חילול שבת, אבל זאת עיר תיירות, עיר פתוחה, עיר שלא יכולה לחיות בלי, בלי חנויות פתוחות. זה יום, אני לא עכשיו אנתח את מצבה של אילת. טוב, אז העלו את זה, אז אמרו, להחריג את אילת. האם את מתחילה להחריג את אילת, ולמה לא תחריגי את מקומות, שלוש שעות הנסיעה שהם נוסעים לאילת וכדומה? נחמן, אני לא מתה על החוק הזה. נכון. אני לא צריכה להגיד שאני מתה על החוק הזה. את לא מתה, ומישהו אחר שמת צריך לבוא לשלם את המחיר. אני חושבת שהחוק הזה הוא פשוט נובע משיקולים קואליציוניים, פוליטיים. אני חושבת שבסופו של דבר יש בו יותר הצהרה, יש בו יותר הצהרה. אז למה אתם נכנעים? כי שומרים על הקואליציה, כי הקואליציה יש לה עוד כמה מטרות. זאת המטרה? הקואליציה זה לא מטרה, זה אמצעי. הקואליציה מממשת מטרות פוליטיות. ולכן, יש גם עיגולי פינות של כל אחד. אז חוק ההמלצות, את לא אוהבת ואת מצביעה. חוק הפריימריז, אני לא יודעת אם את אוהבת או לא, אבל... לא, חוק ההמלצות, אני בעד אורית. את היית בעד חוק ההמלצות. אז החברים אחרים בקואליציה נגד חוק ההמלצות. אני חושבת שחוק ההמלצות הוא חוק טוב לציבור. וחוק הפריימריז הוא חוק שהוא נועד בביתה נתיבים. חוק הפריימריז הוא גם לא חוק בעייתי בעיניי. חוק הפריימריז, שאני שעבדתי המון שנים גם בחול, אין לי שום בעיה לעשות את הגיוס של הכספים מחול לצורכי בחירות. גם הוא מעוות את השיטה, אני רוצה לדבר עליו. אבל הקטע הוא שבאמת החוק הזה שהוביל חבר הכנסת אמסלם, הוא חוק שנותן איזשהו מענה, שאנשים שהם כבר בפוליטיקה, אנשים שהם חברי כנסת, לא יצטרכו לבקש תרומות. שיהיו חברי כנסת טובים. לא, הם לא צריכים לבקש תרומות. ואני חושבת שלבקש תרומות, יש בזה קושי מסוים. ורק אלה שעכשיו רוצים להיכנס, רק אלה שרוצים, רוצים להיכנס לתוך הרשימה, אבל הם עדיין לא מעמד. מה זה לא מעמד? הם יכולים לבקש, הם יכולים לבקש תרומות, כי הם עדיין לא חברי כנסת. אבל אחר כך הם יבחרו וצריכו להחזיר לאנשים. זה לא בדיוק אותו הדבר. זה לא פותר את ה... זה לא מנתק את הקשר בין האנשים. בואו נגיד שזה הרע במיעוטו. גם הסכום שנקבע הוא לא סכום מעלה, אבל אני רואה שאת כל הזמן מצביעה למסך הזה. אני רוצה לראות קטע, כן. אוקיי, אז אני אשיב לך אחר כך. אוקיי, אנחנו רוצים לראות קטע מתוך הדיון אתמול במליאה. לגבי המתמודדים החדשים, בוודאי שהיינו רוצים שכל מתמודד יקבל מימון, כדי שלא יאסוף תרומות, אין שום סיבה. אמרתי, העיקרון הוא תופס לגבי כולם, אלא מאי. אם לא היינו עושים איזושהי מגבלה, אני מניח שהיו באים כחצי מיליון איש, ואומרים, רק רגע, מחלקים שם בכנסת קצת כסף, בוא ניקח. לכן מה אמרנו? נניח שאצלכם ברשימה, האחרון שנכנס לרשימה קיבל 20 אלף קולות. הוא המודד. וממנו, אם קיבלת כ-60%, אתה מתחיל לקבל את המימון בגובה האחוז שקיבלת. מצד אחד, זה לא חושף אותך, מה שנקרא, באופן מלא, וזה נותן לאנשים מוטיבציה גם להיכנס לפעילות ולהשתתף. מצד שני, זה מוריד את כל אלה שסתם הם משתתפים ואין להם שום סיכוי. מבקשים שיקחו מכל אזרח ישראלי כסף, כדי לתת לכל חבר כנסת בליכוד 300 אלף שקל, וזה לא משנה אם הצבעת בשביל הליכוד, לא הצבעת בשביל הליכוד, כל חבר כנסת בליכוד רוצה עכשיו מתנה של 300 אלף שקל, כדי שהוא לא יצטרך ללכת לחפש תורמים. ונניח שניתן את ה-300 אלף שקל. למה הם הלכו? הם ילכו למשהו אחר ממה שהם הולכים היום, גם אז הם ילכו למפקדי ארגזים, וגם אז הם ילכו לקבלני קולות, וגם אז הם ילכו לכל הרעות החולות הנוכחיות של שיטה מושחתת הזאת. חבר הכנסת שטרן, לכם... לפיד לא, אני בחיים לא התמודד בפריימריז. בחיים, בגלל שאין לך פריימריז, אז למה שתתמכו בהצעת חוק הזאת? הוא מסמן. גם אותך סימנו, את אל תדברי על סימנו, אותך סימנו. אותי סימנו, ואם לא, לא הייתי מגיעה. אני יכולה לדבר, אבל אני חברה במפלגה. אותך סימנו. אני חברה במפלגה. את לא התמודדת בפריימריז, אז אל תדברי. גם לא הייתי מתמודדת. אצלכם זאת השיטה. מפלגת הליכוד, אלה מפלגות. בבחירות הקרובות את התמודדת בפריימריז? אני אתמודד בפריימריז. כנראה שזה מה שאני צריך לעשות. אני אומרת שמראש אני מודה, שאם לא היו, אם ראש הממשלה לא היה מזמין אותי, לא הייתי מגיעה לפוליטיקה, אני לא מכחישה את זה. אני אומרת את זה בכל הזדמנות. אבל פה יכולים להגיד, כשלפיד עצמו לא צריך, לא נדרש להתמודד, במובן הזה שאנשים שהם חברי המפלגה של יש עתיד, הם מדורגים על ידו, והם לא צריכים לעמוד לבחירות. שאלת את יורי. סליחה. אפריה רוצה לדבר? מתי עכשיו אני אדבר? היחיד פה שהתמודד שלוש פעמים. אנחנו יותר פרחים. לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש. ולא קיבל מתנות מאף אחד. לא קיבל מתנות. אז אתה, ידידי הטוב, לא יודע מה זה פריימריז.
וגם האיש שדיבר קודם לא יודע מה זה פריימריז. הכסף לא יכול ללכת למפקדי ארגזים. נכון. כי מפקדי ארגזים זה בכלל פעולה שנעשית הרבה קודם, ולא יכולים לממן אותה בכלל. אבל אין גבול לפופוליזם. אין גבול. במיוחד של יאיר. אין גבול בכלל. רגע, אבל אתם התנגדתם. הוא מפלגה שכולם מתייצבים זקוף מתחת לשולחן כדי למצוא חן בעיניו ולהיבחר לכנסת. אנחנו נאבקים כל אחד עם השני, וכולנו ביחד מול 50-60 אלף מתמודדים. נכון, באחד בשני. וזו דמוקרטיה. וזו דמוקרטיה. אבל רגע, זה דמוקרטיה. אז באמת שלא ילמדו אותנו. אז למה התנגדת לחוק? אני התנגדתי לחוק בגלל שהחוק הזה הוא מעוות. או שרציתם שהקואליציה תעביר ואתם תהנו מהכסף. קודם כל התחילו את זה עם להקצות למפלגות שלא מקבלות, גם כן. אז את זה כבר הורידו. עכשיו השאירו משהו מעוות שמקפח את אלה שמתמודדים בפעם הראשונה. ואני אגיד לך שגם המימון שהם מקצים עכשיו, שאני לא יודע באיזה סכום הוא יהיה, אבל הוא יהיה סכום נמוך, לא יספיק. וזה יזמין, זה יזמין שיטות שונות ומשונות. אני הסתכלתי על השרים שישבו שם בשורה הראשונה. אתם תיקחו את הכסף או לא תיקחו את הכסף? אני לא יודע, היה צריך להציע לדעתי שני מסלולים. אחד שמקבל מהמדינה X, כמו באמריקה, השני שאדם מתמודד ויכול להגיע עד סכום מסוים, ואוסף את הכספים לבדו. למשל, אפשר לחשוב על זה. עכשיו אני יכול על השאלה אחרי זהו? אוקיי. א', השיטה שלנו לא הכי טובה. היא תשתנה גם בהמשך, תהיה ביותר דמוקרטיה. לקראת הבחירות הקרובות? תפסיקו לילל, בוא נדבר רגע את האמת. לקראת הבחירות הקרובות? שנייה, אני אגיד לך משהו, שנייה אחת. לא, שנייה. אצלם, בערך באים להצביע בפריימריז 6%. מה זה 6%? מהאלה שמצביעים למפלגה שלהם. זה מספרים... מה אתה מדבר? לנו יש 120 אלף מתפקדים, על מה אתה מדבר? זה מספרים גדולים. בכל העולם מספר חברים מתפקדים. רגע, רגע, תאפשרו לך בגלל שטרן לדבר. למה המקצוע שלך? אתה יודע, בוא נדבר רגע, תן לדבר. אתה רואה כמה זמן קודם אתה רוצה לדבר? אוקיי, אז 100%. עכשיו בוא נדבר על זה. יש להם מיליון מצביעים בקלפי. נלך רגע למספרים. נוקח את הליכוד, בסדר? יש להם 100 אלף בעלי זכות בחירה, היו להם עכשיו. היו להם עכשיו 120 אלף. באו להצביע 60 אלף, קצת פחות. בסדר? מתוכם לא משנה כמה מאוגדים על ידי מתיישבי יש, עובדי התעשייה האווירית, עובדי חברת חשמל, מה שאת רוצה. בסוף זה מספרים קטנים. זה מגיע ל-4% שנייה. אז מה זה אומר? אוקיי. ככה נוצרת השחיתות. באום, בכל מקום. כשאתה חייב לאנשים. לבוא ולהגיד... רגע, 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 חברת הכנסת ברקו, שנייה, רגע. שזה מספרים קטנים. במפלגה שלא צריכה להתמודד עם שום דבר. אבל רגע, תני לו, תני לו... לא, אבל למה להגיד? למה להטיל רפש ובוץ? אבל תני לחברת הכנסת ברקו להגיד מה שיש לו להגיד. את יכולה אחר כך להגיב, כן. לא מבין את המגננה הזאת שלך. לא, כי זה לא יפה. אתה ישר מאשים ומלכלך. אני לא מאשים. זה נכון. אתה אמרת טוטליטרי, שכים מתחת לשולחן. אני לא אמרתי, שכים מתחת לשולחן. אני רק הייתי צריך להגיד פה שגם את לא התמודדת בפריימריז, אז לא כדאי. אבל אני אומרת שאני לא התמודדת בפריימריז. אז מה זה אומר? נניח שאתה צודק, ובסוף יש מעט מאוד כאלה שבאמת. זה אומר שני דברים. אחד, תלכי על הרשימה שלנו, ותגידי עם הרשימה הזאת, שנמצאת מדימונה ועד הגליל. המבחן הוא לא מבחן התוצאה. שנייה רגע, המבחן הוא מבחן התהליך. לא, רגע, שנייה, אמרתי. אם היו מצביעים לרשימה כמו באמריקה, מיליונים, אז אני חושב שיש מקום לפריימריז ככה. אם הפריימריז, אין ספק, ואני לא אומר את זה על נחמן ו... לא על ענת, חס וחלילה, בסדר? אבל אם בסוף אתה מבין שעכשיו בערוץ 2 יש כתבה על השגריר באום, וזה נתן ג'ובים, היה חייב לתת לאנשים שלו, גם במפלגות אחרות. לא, כי הוא מתייחס כמובן למחפש רק להטיל רפש. להגיע לסוף הטיעון שלו, כן. הוא לא מגיע, כי הוא מדבר... עד שהשיטה לא תביא מאות אלפים, או 50% מאלה שמצביעים למפלגה, להצביע גם בפריימריז, השיטה שלנו, שהיא לא הכי טובה, היא צריכה להשתנות, היא יותר טובה מהפריימריז. זה דבר אחד, אבל יש עוד משפט אחד. איך אתם מקדמים תהליך שבסופו יהיו פריימריז? אנחנו מקדמים. איך? כשנקדם, תדעו. אבל אנחנו כבר מקדמים. אבל לא דבר אחד. איזה פרק זמן. אבל תני לי עוד דבר אחד. הרי אתמול השימו אותנו שיש לנו עשרות מיליונים, אנחנו מקבלים דמי מפלגות. בבקשה, שיקחו את זה, יש להם הרבה יותר, ויש להם גם הרבה יותר. שיקחו את המיליונים שכל חודש מקבלים,
לתוך המפלגה, מהכנסת, ויתנו אותם למתמודדים. למה המדינה צריכה לשלם? למה המדינה צריכה לשלם את זה? הם בחרו שיטה שהמדינה תשלם. לא מבין את העניין. למה? לא מבינים את העניין. סתם סיפורים. למה? מה עושים? יש לנהל מפלגה. את יודעת, לדעתי, השיטה הטובה ביותר הייתה, איך שאני רואה את הדברים, שגם הפריימריז, וגם ההתפקדות למפלגה, וגם יום הבחירות, הכל היה באותו יום. כדי גם למנוע מצב כזה, שיש מתפקדים למפלגות מסוימות, שמצביעות למפלגות אחרות. היה צריך למצוא איזושהי דרך למנוע סיטואציות כאלה. כשיצאנו למערכת הבחירות, כשהכנסת יצאה למערכת הבחירות, כשראש הממשלה הכריז הבחירות, הדבר הראשון שהוא אמר, זה שינוי שיטת הממשל. הוא לא אמר, למה הוא מתכוון? טוב, הוא כבר היה שם. אבל זה, מה הליכוד עשה מאז זמן שינוי שיטת הממשל? הליכוד עשה הרבה דברים טובים. בואו נגיד, הליכוד עשה הרבה דברים טובים. למען החברה, למען הביטחון. הוא לא יתקן, הוא ישחית. תאמיני לי, אתם תראו את זה. אבל למה, נחמן? כי... אם זה ישחית אותם, זה ישחית אותם לכם. כי הוא יחסום. למה? אם אתה לא תלך לבקש בחול, שיתמכו בך. אני אספתי כספים, אני לא מתבייש בזה, אני מעולם לא עשיתי שום דבר לטובת מישהו שתרם לי כסף, לא עשיתי, חוץ מאשר ביקשו לבוא לבקר בכנסת, אני מודה שהזמנתי אנשים לבקר בכנסת, רצו לראות מה יצא. זה שם הנעצר. אבל אתה מרגיש נוח עם זה. וזה תלוי מאוד בבן אדם שמקבל את הכסף. ויחד עם זאת, בשיטה הזאת, זה לא יעבוד. לא קידמת לטובת אף אחד ויזה לארצות הברית, משהו? יש לי ויזה, היא תפוג בבוא הזמן, ואז אני יודע למי. לא קידמת בשביל אף אחד. ויזה, זה הערה צינית שהיא לא במקום. את יודעת מה? באמת, אם אנשים עשו למען המדינה, וכל אחד שהיה מבקש... היה מקבל את זה, אני חושבת שהיא הייתה... במיוחד קוראו לו מילצ'ן. רק נגיד בסיפור הזה... לא מילצ'ן, מסתבר שגם עוזי ירד. שגם היו מפלגות... מסתבר, עשה תפקיד, כאילו, עשה תפקיד על ראש הממשלה. גם מילצ'ן, למה בעצם עצרו את הוויזה של מילצ'ן, אם את כבר רוצה לפתוח את זה? כיוון שמילצ'ן היה מעורב בדברים שהם נוגעים לביטחון ישראל, ולכן האמריקאים הסחילו אותו על העניין של הוויזה. אני לא חושבת שיש רע בזה שראש ממשלה מתערב לטובת אזרח ישראלי מכובד שעשה לטובת המדינה. טוב. רק נגיד בעניין הזה שיש מפלגות גם בלי פריימריז, כמו ישראל ביתנו, שהיה שם פרשת שחיתות ענקית, ויש לנו את המפלגות עם הפריימריז, שגם שם יש שחיתות. ראש הממשלה נתניהו אתמול בצד יחסית נדיר, נכון? פעם ראשי הממשלה היו יושבים במזנון, והכתבים היו באים, והיו... פעם שנייה בזמן האחרון שהוא יושב... אה, שהוא ישב? כן, כן, בוודאי, עכשיו איתנו העיתונאים. שוב פעם נחמצתי. אתה לא בזמן ובמקום הנכון. זה שולחן מעריצים. אז בואו נראה, אגב. זה עיתונאים. רק עיתונאים? כשאריק היה... בדרך כלל המעריצים עם המחנה שלך. כן, רק נגיד. זה בסדר. רק נגיד. נורא שם כמה מעריצים גדולים דרך אגב. אני חושבת שזו הזדמנות טובה. הוא התייחס לחריקות בקואליציה, שאלו אותו עם הקואליציה, האם יש לך חריקות, הוא אמר... זה נקרא חריקות, אני מכיר כמה וכמה קואליציות, זה לא נקרא חריקות. הוא גם אמר שחוק המרכולים להערכתו יעבור הערב. את הסוף אנחנו יודעים. את זה הוא אמר אתמול. את זה הוא אמר אתמול במליאה. ישבו קודמיו, לא רואים שזה קדוש. זה יפה. אגב, בתנאי אחד, שגם יישב לאכול שם. אכל מרק, מרק ירקות. בריא? הוא הכל בסדר? זה נראה לי. אני חושב בהמלצות הרופאים. לפעמים מהמזנון... חורף, אוכלים מרק. טוב, זה מחבר אותנו, אפרופו החורף זה, זה מעביר אותנו באופן טבעי לחוק הצינון. כן, זה שיטה אחרת. סליחה על הקישור. כן. מרק לצינון. אמרתם חורף, וכאלה. אני חושב שבאמת... לקדם את גנט. סליחה? לקדם את גנט. זה חוק שנועד להביא את... לא, הרי מי שנחמן היה פה גם בכנסת הקודמת, הוא יודע שאני כמעט מהיום הראשון בכנסת, עוד מתפקידי כראש אגף. יש מלא אנשים עם דרגות על הכתפיים. כולם פה הגיעו מהמערכת עצמך. במקרה כאן, אבל אין לכם, אין אלופים כמעט כמו שהיו, אבל זאת לא הבעיה. תראו, מעמד הכנסת הוא נמוך מאוד מאוד. מעמד הצבא הוא הכי גבוה במדינה. אני אומר שמעמדים נקבעים גם לפי אנשים שמשרתים. אנחנו היום חלק מהכנסת, צריך לומר את האמת. עכשיו, אתה יכול להיות החשב הכללי באוצר, מזכיר הממשלה, מנכ"ל משרד ראש הממשלה. יש לך הממונה על כוח אדם באוצר. אתה הממונה על השכר. אתה קופץ לבנק לאומי אחרי 8 חודשים. מיום סיום תפקידך, אפילו לא מיום פרישתך. שזה חמור, דרך אגב. 8 חודשים. במקרה הזה זה חמור, לא? אתה אלוף בצבא. שאני אמרתי, גם לשרי הממשלה, 80% מהם לא יודעים אפילו מי זה מפקד זרוע היבשה. מה זה צינון של 3 שנים ועוד 9 חודשים ועוד איזה שנה וחצי בממוצע? זה קטסטרופה. עוד בזמן שעכשיו שראו ברק את הסיבוב. המשפט האחרון, זה כאילו אנחנו חברי הכנסת מגינים על עצמנו
מהתמודדות עם אנשים ראויים להיות כאן. ולכן אני חושב, כשניסיתי את זה כבר 4 פעמים. רגע, אני שואלת חברת הכנסת ברקו, היא דווקא באה מהצבא, מה את חושבת? נכון, היא באה מהצבא, ואני חושבת שיש אנשים מצוינים בצבא, והייתי מצפה שיותר אנשים מהצבא יגיעו לפוליטיקה, אבל לדעתי זה קשה מאוד לעשות המעבר הזה. אז אתם תתמכו בהצעת החוק הזאת, שהשיקולים כנראה... השיקולים, אנחנו הפעלנו את החוק הזה, אני חושבת שמה שעמד, אני... כאילו, באופן טבעי אני די מזדהה עם החוק הזה. כן. אני לא יכולה להסתיר את זה ברמה האישית. כי באמת אני יודעת שאנשים שמגיעים מהצבא הם מחויבים, הם ערכיים, ואנחנו רואים אותם גם בעבודה בכנסת, שגם כשזה חוצה מפלגות, יש לנו את היכולת לעבוד ביחד. כן. אבל יחד עם זה, יהיה רע מאוד עם אנשים בתוך הצבא, כשהם בשירות יחשבו פוליטיקה. כן, נכון, אז זה לא טוב. צינון, רק אז לכן צריך צינון. אי אפשר להתעלם מזה. אנחנו גם פנינו לבגץ בשעתו. אני חושב שזו תקופה ארוכה מדי. אבל הייתי אומר, הלוואי שיהיו יותר אנשים מהצבא. התוצאה היא שהאנשים האלה שיוצאים מהצבא, רמטכ"לים, אלופים, הם נידונים לאיזה הליכה ארוכה במדבר. לרובם המערכת האזרחית כבר, המערכת הפוליטית כבר לא מעניינת יותר. ואגב, לצד שני, לפעמים הם נחשפים בחולשות שהצבא נכון. הגן עליהם. והדרגות והמדים. בואו נכיר נכון, גם בזה, לפעמים. ופתאום כשהם יוצאים החוצה, אתה אומר, וואלה, מדובר במישהו אחר. ולמישהו אחר הזה לא בטוח כן. שיש מקום אבל בפוליטיקה. אבל עדיין את האנשים המאוד טובים, גם אנחנו מחמיצים. פגשנו בצבא. לקצר לכמה? את שואלת אותי, הפעם האחרונה שהגשתי שנתיים מיום סיום תפקיד. הוא מתקדם. מהפרישה או סיום תפקיד? מסיום תפקיד. את יודעת שהפגישה, אתה לא יכול אפילו לדבר למנורה בלי אישור. כן. אני הגשתי יחד עם יובל שטייניץ, הוא חתם יחד איתי. על שנתיים שהוא יזם את השלוש ועוד. הוא הביא החוק ההיסטורי. כולל, והוא אמר לי, אתה צודק, וואלה, אתה צודק, בוא נעשה, הגשנו יחד. ולצערי, ראש הממשלה, שוב בלם את זה, ואחרי זה ישאלו, למה אין אף אחד שיכול להחליף אותו, כאילו. חבר הכנסת אלעזר שלך, חבר הכנסת אלעזר שלך, תודה רבה לשניכם.